ויאן צידרן, צידרוני. פעם היו שלוש אחיות, ציפה, ציפה דריפה וציפה דריפה ים פמפוני. יאן התחתן עם ציפה, יאן צידרן התחתן עם ציפה דריפה, ויאן צידרן צידרוני התחתן עם ציפה דריפה ים פמפוני. תגידי ציפה דריפה ים פמפוני, תגידי חזק ציפה דריפה ים פמפוני. ליאן ולציפה נולד בן שקראו לו שח. ליאן צידרן ולציפה דריפה נולד בן שקראו לו שח שחמה. נכון. וליאן צידרן צידרוני ולציפה דריפה ים פמפוני נולד שח שחמה שחמוני. נכון, שם. וינשיקה? יפה. צא עוד פעם סיפור פור? I love you. כן. מי בובה? מי בובה קטנה של אמא? איי איי.